다시 로이 아, 나흐노 포키아 나흐노 햄 니밈 베나못 니밈 베나못 아 나흐노 포키 이스라엘 아 나흐노 포키아 나흐노 햄 니밈 למה ארגנתם את ההפגנה הזאת בעצם? שאין ברירה אחרת, בדרך אחרת לא נשיג את מה שאנחנו רוצים להשיג, לחיות כמו כל אחד אחר. אנחנו רוצים לחיות, להתקיים, כמו שכל מישהו אחר מתקיים. אבל לולי ארגון, לא היה לנו עם מי לדבר, בצורה של לחץ מאוגן, אולי זה כן נפעל. אולי, זו תקווה מאוד גדולה. ב-1985, כמה רחובות, רמזור אחד, דוכן פלאפל וחנות גרעינים. מסביב שדות ועמק. בגיל ההתבגרות אני מבין שאני בעניין של בנים. בהתחלה אני חושב שאני יחיד בעולם. אחר כך אני שומע על אחד שהרביצו לו, אחד שהתאבד, אחד שברח, אחד שהפך לזונת רחוב. בגיל 16 אין לי הרבה אפשרויות, חוץ מאשר לעלות על אוטובוס ולהסתלק משם. אביב שהגעתי אליה היא גדולה מדי, מוזנחת מדי, מפחידה מדי, אבל אני מתאהב במיד. בשנים הבאות אצא, יחד עם חברים לדרך, למסע ברחבי ההומוסקסואליות. מסע שיגיע לסיוע בקיץ הגאווה של 1998. היום, שנים אחרי, אני רוצה לחזור אל השנים ההן, לפגוש את האנשים שהכרתי אז, ולספר את הסיפור שלא סופר. Welcome to the Theater Club.